שלום לכולם, אנחנו בשיעור של חומצה בסיס. השיעור הפעם הוא כבר שיעור מסכם את מה שלמדנו עד עכשיו, ומה שנעשה בשיעור נתרגל. אני אורית מולביצון ואני מורה לכימיה. אז היום אנחנו נתרגל את כל עניין של קביעת שינויי ה-pH וקביעת תחום ה-pH, שכבר ראינו שזה מאוד דומה, אבל זה עדיין לא אותו הדבר. אז מה למדנו? בואו נזכר. למדנו שבתמיסות של חומצות ובסיסים יש יונים. היונים הללו הם ניידים, יכולים לנוע בתנועה מכוונת עם סגירת המעגל, ולכן תמיסות מימיות של חומצות ובסיסים מוליכות זרם חשמלי. המוליכות החשמלית בתמיסה תלויה בריכוז היונים. ריכוז היונים גדול יותר, מוליכות חשמלית גבוהה יותר. ה-pH של התמיסה תלוי בריכוז היונים גם הוא. היונים שרלוונטיים לנו הם יוני הידרוניום בתמיסת חומצה, וה-pH שם קטן מ-7, או יוני הידרוקסיד בתמיסה בסיסית, שגורמים ל-pH להיות גדול מ-7. אם אנחנו מוהלים על ידי הוספת מים או על ידי הוספת תמיסה ניטרלית אחרת, תמיסה של חומצה, אנחנו גורמים לעלייה ב-pH. אם אנחנו מוהלים תמיסה של בסיס, ה-pH יורד. בתגובה בין חומצה בסיס יש מעבר פרוטון. אם אנחנו עושים תגובה בין תמיסת חומצה בסיס לתמיסת בין תמיסת חומצה לתמיסת בסיס, אז אנחנו בעצם מפגישים בין יוני הידרוניום ליוני הידרוקסיד ומתרחשת תגובת סתירה. בואו נזכור שבתגובת סתירה היחס בין היונים שמגיבים הוא תמיד 1:1. נתחיל עם בדיקת משימת הבית. במשימת הבית התבקשתם קודם כל לנסח במים 5 חומרים. החומרים היו HCl, שהוא חומצה, בריום הידרוקסיד, שהוא בסיס, NH3, אמוניה, שהוא בסיס, אמוניה והמינים, תרכובות הפחמן שיש בהם חנקן, הם בסיסים. H2SO4, חומצה, ו-KCL הוא חומר ניטרלי. הזיהוי למדנו בשיעורים הראשונים, איך אנחנו יודעים כל אחד מהחומרים, כיצד הוא יתנהג במים. על פי זה אנחנו כתבנו ניסוח. אם זו חומצה כמו HCL ו-H2SO4, אז יש תגובה עם המים ליצירת יוני הידרוניום והיון השלילי הנוסף, אניון. בבריום הידרוקסיד כבר דנו לא פעם אחת, פירוק ליונים. האמוניה הוא חבר שהוא פחות מוכר לנו. אמוניה הוא בסיס, ואמוניה הוא חומר מולקולרי. הוא קולט פרוטון מהמים, ונוצרים יוני NH4 פלוס ויוני OH מינוס. האמוניה בסיס, קלט פרוטון, ו-H2O חומצה מסר פרוטון. קיבלנו בתמיסה יונים. KCL התפרק ליונים, יוני K פלוס וכלור מינוס. אז כבר באותה הזדמנות אנחנו יכולים להגיד שלתמיסות של חומצות ה-pH יהיה קטן מ-7, לתמיסות של בסיסים הוא יהיה גדול מ-7, ותמיסה ניטרלית של KCL הוא יהיה שווה ל-7. בסעיף ב' של המטלה התבקשתם להתאים את ערכי pH שניתנו לכם בטבלה לחומרים A עד E, לתמיסות של חומרים A עד E. בשביל לעשות את זה אנחנו צריכים חישוב, כי יש לנו שתי חומצות, יש לנו שני בסיסים, אז זה לא מספיק להגיד מה תחום ה-pH, אלא צריך גם לערוך חישובים. בואו נזכר, pH תלוי בריכוז, לכן גם אנחנו נצטרך לחשב ריכוז של היונים הרלוונטיים. לתמיסות של חומצה
היון הרלוונטי הוא H3O פלוס. בתמיסה של HCl, יחס מולים 1 ל-1, מולים של HCl הם גם מולים של H3O פלוס. יש לנו נפח של תמיסה, מולים חלקי נפח תמיסה, 100 מיליליטר כל תמיסה, קיבלנו 1 מולר. בתמיסה של H2SO4, אמנם התחלנו עם אותם המולים של חומצה, אבל בגלל יחסי מולים 1 ל-2, קיבלנו כמות כפולה של יוני הידרוניום בתמיסה. משמעות הדבר שגם הריכוז שלנו יצא כפול 0.2 חלקי 0.1, נתן לנו 2 מולר. בתמיסה של בריום הידרוקסי, על כל מול בריום הידרוקסי נוצרו 2 מול של הידרוקסיד, על כל 0.1 מול היו 0.2 מול OH- בתמיסה. ריכוזה 2 מולר. ובתמיסת אמוניה יש לנו על כל מול אמוניה מול OH- ריכוז 0.1 חלקי נפח 0.1 1 מולר. קיבלנו ריכוזים. אנחנו כבר רואים שבתמיסת H2SO4 ריכוז ההידרוניום גדול יותר מריכוז ב-HCl, ובתמיסת בריום הידרוקסיד הריכוז יוני הידרוקסיד גדול מזה שבתמיסת אמוניה. כעת אנחנו יכולים לגשת לטבלה ולהתאים אותם לפי ה-PH'ים. אז אמרנו כך, ככל שריכוז יוני הידרוניום גדול יותר, ה-PH קטן יותר. בתמיסה של H2SO4 הוא גדול יותר, לכן ה-PH יהיה קטן יותר, 1 מולר, בעוד שב-HCl הוא יהיה 2. לגבי KCl, הכל ברור מראש, תמיסה ניטרלית, PH 7. בין שני הבסיסים, שוב פעם, נלך על פי הריכוזים. ריכוז בתמיסת בריום הידרוקסי גבוה יותר, לכן גם ה-PH יהיה גבוה יותר. בגימל, התבקשתם לקבוע לאיזו תמיסה מוליכות חשמלית נמוכה יותר, לתמיסת H2SO4 או לתמיסת HCl. אז בואו נזכר, מוליכות חשמלית תלויה בריכוז היונים. איפה שריכוז היונים קטן יותר, שם גם מולכה חשמלית נמוכה יותר. התחלנו עם שתי תמיסות שוות ריכוז, אבל בתמיסת HCl ריכוז היונים קטן יותר, גם של יון H3O פלוס וגם של יון כלור מינוס. בתמיסה של H2SO4 ריכוז של היונים, גם של הידרוניום וגם של גופרתי, גבוה יותר. סך הכל ריכוז היונים בתמיסת H2SO4 גדול יותר, ובתמיסת HCl הוא קטן יותר. אם ריכוז היונים קטן יותר בתמיסת HCl, המוליכות חשמלית תהיה קטנה יותר. אפשר לכתוב תשובה, בתמיסה מימית של HCl, מוליכות חשמלית נמוכה יותר. בבית גם התבקשתם לקבוע מה קורה לכל אחד מהתמיסות כשאנחנו מוסיפים מים, מה קורה ל-PH. אז אנחנו יודעים, PH תלוי בריכוז, וברור לנו שאם אנחנו מוסיפים מים לתמיסה ניטרלית כמו של חומר E, לא יהיה שינוי ב-PH. אם אנחנו מוסיפים מים לתמיסה של בסיס, ריכוז יוני הידרוקסיד יורד, תמיסה פחות בסיסית, PH קטן יותר. בתמיסה של חומצה, חומר D, ככל שריכוז יוני הידרוניום קטן יותר, מים, הוספת מים זה מיהול, ככל שריכוז קטן יותר, תמיסה פחות חומצית וה-PH גבוה יותר. אנחנו יכולים לכתוב תשובה, איפה המים גורמים לירידה ב-PH, איפה לא משנים ואיפה ה-PH עולה. אלה היו שיעורי בית. בואו נתקדם ונתרגל את עניין של שינוי ה-PH וקביעת תחומו. נזכור ששינוי PH אנחנו הרבה פעמים לא צריכים לערוך בשביל לענות על שאלה שום חישוב, בעוד שתחום ה-PH תמיד יחייב אותנו לעשות חישוב. יש לנו ערבוב של שתי תמיסות, מתרחשת תגובה כימית, בעקבותיה יש ירידה במוליכות חשמלית, ויש לנו שלושה יגידים, צריך לקבוע
מהו ההיגד נכון, מה ההיגד הלא נכון, ולנמק כל קביעה. היגד אחד מתייחס לניסוח נטו של התגובה שהתרחשה בערבוב. ניסוח אחד מתרחש לכך שהטענה היא שאין שינוי בפייג' במהלך התגובה, וההיגד השלישי מתייחס למהו הנפח של תמיסת H2SO4 שנדרש לסתירה מלאה של כל הסידן הידרוקסידי. שימו לב שנתון לנו ריכוז ונפח של סידן הידרוקסידי, אבל אין לנו נפח של תמיסת H2SO4. יש לנו רק ריכוז. אז תחילה בואו נתייחס לנתוני השאלה. נתוני השאלה מאפשרים לנו דבר ראשון לדעת מהם המומסים בכל תמיסה. הם גם מאפשרים לנו לקבוע כמה איונים יש בתמיסה של בסיס, כי יש לנו מספיק נתונים. ב-100 מיליליטר תמיסת סידן הידרוקסידי, בעזרת נוסחה של N שווה C כפול V, אנחנו מגיעים למולים של סידן הידרוקסידי, שהם 0.01 מול, ולמולים של הידרוקסיד, שמעניינים אותנו יותר, שהכמות שלהם היא כפולה בגלל יחסי המולים. 0.02 מול. אוקיי? כשאנחנו מוסיפים חומצה, אומרים לנו שבמקרה הזה, לא תמיד, אבל כאן יש ירידה במולכות חשמלית. אנחנו מבינים שיש ירידה בריכוז היונים הניידים שגורמים להולכה חשמלית. איך אנחנו מפרשים את הירידה במולכות חשמלית? אנחנו מבינים שנוצר לא רק חומר מולקולרי כגון מים שאינו מוליך, אלא גם מוצג קשה תמס. כלומר, המלח שלנו הוא לא מסיס כל כך טוב במים. מפה אנחנו יכולים להשיג שהתרחשה גם תגובת סתירה וגם תגובת שיקוע. אוקיי, תמיסה של סידן הידרוקסיד לפני הוספה היא בסיסית, לכן ה-pH של התמיסה הוא גדול מ-7. שימו לב, ניתחנו את הנתונים וננסה לראות מה זה אומר מבחינתנו. אז המשפט הראשון התייחס ל... בעצם סתירה, אוקיי? תגובת סתירה בין החומרים. אז אנחנו יודעים שבתגובת סתירה מספר המולים צריך להיות שווה, אמרו לנו שהסתירה מלאה, מספר המולים של OH מינוס ו-H3O פלוס שווה, היחס ביניהם הוא 1:1, אם יש לנו את המולים של הבסיס, של הידרוקסיד, חישמנו קודם והם 0.02 מול, אז גם המולים של הידרוניום שעברו סתירה מלאה היו 0.02 מול. אם זה כך, אנחנו יכולים לדעת שמספר המולים של החומצה, של המומס שלנו, הוא חצי, כי היחס מולים הוא 2:1. אז המיסו 0.01 מול H2SO4. זה מאפשר לנו לחשב את הנפח. נפח, אנחנו נמצא אותו כשניקח את המולים ונחלק אותם בריכוז. יצא לנו 0.1 ליטר. כלומר, לסתירה מלאה נדרשו 100 מיליליטר 0.1 מולר H2SO4. עכשיו אנחנו יכולים לגשת להיגדים. יש לנו נתונים לגבי כולם. היגד אחד הוא לא נכון, כי היה כתוב שהתרחשה רק תגובת סתירה. H3O פלוס הגיב עם OH מינוס ליצירת שני H2O. אבל אנחנו רואים שהתרחשה גם תגובת סתירה וגם תגובת שיקוע. אז הנה גם יש לנו ניסוח מתוקן. ההיגד השני דן בירידה ב-pH במהלך התגובה. והיגד אמר שה-pH לא משתנה, אבל אם OH- מגיב בתגובת סתירה, כמות המולים שלו יורדת, ריכוזו יורד, אז בטוח שגם ה-pH השתנה וירד. אז ההיגד 2 גם הוא לא נכון. ההיגד 3
הוא יגד נכון, ויגד זה חישבנו כמה מיליליטר תמיסת H2SO4 נחוצים לנו לסתירה מלאה, וזה בדיוק מה שכתוב באגד שלנו. בהמשך נתנו לנו שלושה גרפים, A עד C, וביקשו לבחור את הגרף שמתאר נכון את ההשתנות של מוליכות חשמלית של תמיסת סידן הידרוקסידי, מאותו רגע שאנחנו מוסיפים חומצה עד סיום התגובה. וגם צריך להסביר מדוע שני הגרפים האחרים לא מתאימים. תחילה, נעיף מבט בגרפים. אנחנו רואים שבגרף A ו-B יש ירידה במוליכות חשמלית, בגרף C יש עלייה במוליכות חשמלית. אנחנו גם רואים שגרף A ו-B לא מתחיל מ-0, וגרף C מתחיל מ-0. כעת בואו נשים לב לכל גרף וגרף. קודם כל, נבחר את הגרף הנכון. גרף B הוא גרף שמתאר נכון את השינוי במוליכות חשמלית בכלי. נכון שגם גרף A מתאר ירידה במוליכות חשמלית, אבל אם התרחשה פה גם תגובת סתירה וגם תגובת שיקוע, אז המוליכות החשמלית בתום התגובה היא זניחה, היא אפסית, כלומר יש לנו ירידה מאוד חדה בהולכה חשמלית. גרף A לא מתאים כי הוא מראה שבתום התגובה עדיין יש הולכה חשמלית. אילו לא היה לנו שיקוע, אז היינו בוחרים בגרף זה. גרף C לא מתאים בכלל, כי הוא מראה שאין הולכה חשמלית כבר מתחילת התגובה. והרי אנחנו יודעים שבכלי היה בסיס. בסיס היה במצב של מומס, מפורק ליונים, היו שם יונים ניידים, אז הייתה הולכה כלשהי. לכן גרף C אינו מתאים לנו כלל. הגענו לפסק זמן, תסרקו את הקוד שלפניכם ותענו על השאלות הבאות. בקוד זה אתם תוכלו לצפות בסרטון. בסרטון אתם תוכלו לראות שיטה כלשהי לעבודה, ואנחנו נרצה לדבר אחרי על הפסקה מהי אותה השיטה. השאלה השנייה, האם האינדיקטור בו השתמשנו בניסוי זה הוא אינדיקטור רק לחומצה, רק לבסיס, או הוא מתאים לשניהם? צפייה נעימה.
חזרנו מהפסקה. אני רוצה שתסתכלו פעם נוספת בסרטון שצפיתם בו. שימו לב גם לכלים מיוחדים שעובדים איתם, על דיוק שהם מאפשרים, ואם מישהו לא הספיק לרשום תשובות לשאלות, אז זה הזמן. בואו נצפה. אז אחת השאלות הייתה, איזו שיטה הוצגה בסרטון? אז בעצם בסרטון הוצגה שיטה אנליטית לקביעת ריכוז נפח של נעלם, שמאוד שימושית במעבדות לכימיה, והיא נקראת טיטרציה. הרבה אנשים חושבים שטיטרציה קשורה רק לחומצות ובסיסים, אבל זה לא נכון. טיטרציה זו שיטת עבודה, ועובדים בה גם בחמצון חיזור, גם בחומצה בסיס, גם בשיקוע. אנחנו ראינו בסרטון את הדרך לקבוע נפח של תמיסת בסיס שדרוש לסתירה מלאה של חומצה. אם שמתם לב, זה מאוד היה דומה לתרגיל שפתרנו קודם, רק קודם פתרנו על הנייר, ופה בעצם ראינו איך עושים את זה בפועל במעבדה. בניסוי שאתם ראיתם, השתמשו באינדיקטור שהוא מתאים גם לבסיס וגם לתמיסה, כי היה לכם צבע שונה, בתמיסה בסיסית היה סגול, ובתמיסה חומצית היה צבע אדום. יש אינדיקטורים שהם רק לחומצה, רק לבסיס, ויש אינדיקטורים כמו מי כרוב שאתם בטח מכירים, שבאמצעותם אפשר לקבוע גם תמיסות של חומצה, וגם תמיסות של pH מבחינת התחום. אנחנו ממשיכים לתרגל. אנחנו עדיין רוצים לחזור לתרגילים של שינויי pH וקביעת תחום ה-pH בתום הערבוב של שתי תמיסות. השאלה הבאה שאנחנו נתמודד איתה היא שאלה אמריקאית. יש לנו ארבע תמיסות שוות ריכוז, יותר נכון יש לנו מים מזוקקים ושלוש תמיסות שוות ריכוז, ואנחנו צריכים להחליט מהו הסדר הנכון מבחינת ה-pH שלהן. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם כל בשלב הראשון להחליט מי מהתמיסות הללו היא תמיסה בסיסית, מי תמיסה ניטרלית ומי תמיסה חומצית. אז רובידיום הידרוקסיד הוא בסיס חומר יוני, בנוי מיוני רובידיום פלוס ויוני OH מינוס. HBr, BrH, היא תמיסה חומצית. זאת אומרת, במים, מימן אלוגן, בעצם מוסר H פלוס למים, ונוצרים יוני הידרוניום, ובמקרה הזה יוני Br מינוס. מים מזוקקים עם חומר ניטרלי, אבל גם שימו לב שהכוהל שקיבלנו, תרכובת פחמן שיש לה את הקבוצה ההידרוקסילית, גם הוא בעצם חומר ניטרלי. אנחנו למדנו בעזרת הכללים שתרכובות הפחמן
שיש להם קבוצה COH, קרבוקסיל, הן חומצות, חומצות קרבוקסיליות. תרכובות שיש להם קבוצה NH2, תרכובות הפחמן, הם בסיסים, אמינים, כמו אמוניה. לחומר זה אין לא קבוצת קרבוקסיל, לא קבוצת אמין, לכן הוא חומר נייטרלי. אם הוא חומר נייטרלי, אז ה-pH שלו בערך שווה ל-pH של מים. לבסיס pH גדול ביותר, כי התחום שלו הוא מעל ל-7, ולחומצה הוא הנמוך ביותר, כי התחום הוא מתחת ל-7. ולכן סדר 2 היה הסדר הנכון, pH של תמיסת רובידיום הידרוקסי, יותר גבוה מ-pH של תמיסת CH3CH2OH, בקירוב שווה ל-pH מים, וכל אלה גבוהים מ-pH של HBR. התרגיל הנוסף מפגיש אותנו עם תגובות נוספות, שהן אינן בהכרח תגובות של חומצה ובסיס, אבל עדיין יכולות לגרום לשינויי ה-pH. תכף נראה את זה. בניסוי ראשון מכניסים מתכת אשלגן מוצק למים. אתם בטח ראיתם בשיעורי כימיה, במעבדה, את התגובה הנמרצת של נטרן עם המים וגם של האשלגן. אנחנו לא צריכים לזכור את התגובה בעל פה, לכן נתון לנו ניסוח של מה שקורה כשאנחנו מוסיפים אשלגן מוצק למים. ניסוי שני, הכניסו אשלגן כלורי מוצק למים. זה אנחנו יודעים לנסר גם לבד. אומרים לנו שבתום כל אחד מהניסויים נותרה תמיסה צלולה. זאת אומרת, בתום כל אחד מהתהליכים יש לנו תערובת אחידה במים. אנחנו מחפשים דרך נכונה לזהות באיזה ניסוי התקבלה, באיזה ניסוי הומס חומר ראשון ובאיזה ניסוי הומס חומר שני. אתם מכירים את התרגילים האלה מהמורים שלכם, שתמיד אומרים, במקרה הפתקית נפלה, ואינני יודעת מה יש בקוס אחת ומה יש בקוס שני. אז אני צריכה איזושהי בדיקה שתאפשר לי לזהות בכל אחד מהם מה בעצם נמצא. האופציה הראשונה היא להוסיף לשתי תמיסות, תמיסת KOH, וכתוב לנו שרק בתמיסה אחת ה-pH יעלה. האופציה שנייה, לנדף מים משתי כוסות, מהתמיסה הראשונה נקבל אשלגן, ומשנייה נקבל אשלגן כלורי. לזהות את התמיסה השנייה על פי ריח של כלור שנודף ממנה, ולזהות את התמיסה הראשונה על ידי נייר לקמוס ורוד שיהפוך לכחול. אנחנו נצטרך לבחור דרך נכונה, לתקן את כל אחת מהדרכים הלא נכונות, וגם להציע דרך נוספת לזיהוי שתי התמיסות. אז בואו נתחיל. ראשית, נתחיל עם התמיסות. תמיסה של KCl מכילה יוני K פלוס ויוני כלור מינוס. מכל הדרכים שהציעו לנו, הדרך הנכונה תהיה באמת ללכת ולזהות אותם באמצעות אינדיקטור לבסיס. מדוע? כי תמיסה של KCl היא תמיסה נייטרלית, התמיסה שנוצרה כתוצאה מתגובה של אשלגן במים היא תמיסה בסיסית, ולכן אם נכניס נייר לקמוס ורוד לשתי תמיסות, ב-KCl לא יהיה שינוי בצבע, ובתמיסה של אשלגן יהיה לנו בעצם צבע ורוד. אז אם כך, אנחנו אומרים שהתשובה הנכונה או הדרך הנכונה היא 4. כדאי לנו, לפני שאנחנו עוברים להגידים הבאים, כדאי לנו מאוד לשים לב לתגובה הזאת. נכון שהתמיסה היא תמיסה בסיסית, תסתכלו, בתמיסה יש יוני הידרוקסיד. אחת ההגדרות של חומצה בסיס הישנה יותר, מתייחסת לסוג היונים שנמצא בתמיסה, ובתמיסה הזאת יש יוני OH-. אבל
היונים הללו לא נוצרו כתוצאה מתגובת חומצה בסיס. אין פה כלל וכלל מעבר פרוטון, אלא היונים האלה נוצרו כתוצאה מתגובת חמצון חיזור. היה פה בעצם מעבר אלקטרונים. השלגן מסר אלקטרונים לאטומי מימן שבמולקולות המים, ואלה התוצרים שהתקבלו. בואו נראה איך אנחנו מתקנים את המשפטים הלא נכונים. אז אמרנו בניסוי ראשון יש תמיסה בסיסית, בניסוי שני תמיסה נייטרלית. אז אם אנחנו נוסיף לשתי תמיסות מוצק KOH, כתוב שרק בתמיסה אחת ה-pH יעלה, אבל זה לא נכון, כי אם נוסיף מוצק KOH לשתי תמיסות, נגדיל את ריכוז יוני OH- בשתיהן, כי בתמיסה של KCL לא היו יוני OH- וכעת הם נמצאים, ובתמיסה של שנוצרה כתוצאה מתגובת חמצון חיזור של השלגן ומים, היו יוני הידרוקסיד, אבל הוספנו עוד בלי לשנות נפח, מה שאומר שהריכוז שלהם עלה. הדרך המוצעת של לנדף מים משתי התמיסות יכולה להיות טובה, רק לא נקבל מתמיסה הראשונה את השלגן. השלגן הגיב, הוא הפך למשהו אחר. נקבל KOH ומתמיסה של השלגן כלורי, באמת נקבל השלגן כלורי. אז אם ננדף מים משתי התמיסות, נקבל שני חומרים שונים, אחד KOH והשני KCL. ספק אם נוכל לזהות איפה נמצא כל חומר, אבל לפחות נדע שהמוצק שאנחנו מקבלים הוא לא השלגן. הדרך השלישית היא הייתה לזהות את התמיסה על פי ריח הכלור שנודף ממנה. המשפט לגמרי שגוי, מכיוון שבתמיסה אין כלור, אין CL2 גז שיש לו את הריח האופייני, אלא יש יוני כלור מינוס ואין להם שום ריח. גם בבית כשיש לנו מלח בתוך המים, בתוך מרק, אין שום ריח של כלור. לכן אין פה שום ריח בתמיסה. אז בניסוי הראשון אנחנו יכולנו לעשות משהו אחר, וזו תהיה התשובה לסעיף ג'. הדרך הנוספת לזיהוי יכולה להיות על ידי זה שבניסוי נפלט גז, בניסוי ראשון בהמסת KCL לא נפלט גז. אז סביר להניח שאנחנו מבחינים בבועות, ואם אתם זוכרים מלימודים במעבדה, אז גז מימן גם ניתן לזהות אותו, הוא משמיע קול אופייני של פאק, אם אנחנו מקרבים קיסם או מים למבחינה. אז אפשר לזהות גם כך. התרגיל הבא מדבר איתנו על ערבוב של שתי תמיסות וריכוז איונים שיהיו בתמיסה אחרי הערבוב. אם אתם תסתכלו על התשובות, אז יש לנו כמה תשובות אפשריות. אופציה אחת של ריכוז איונים של OH- ו-H3 O+ יהיה שווה. יש לנו שתי אופציות המוצגות ב-2 ו-4 שאומרות שיהיו לנו עדיין יוני הידרוניום, ואופציה שאומרת שישארו לנו יוני הידרוקסיד. כאן מאוד ברור שאנחנו חייבים לערוך חישובים. לכן בואו נמיס כל אחת מהתמיסות במים ונחשב את המולים. בתמיסה של H2SO4 הוכנסו 0.01 מול, זה בעזרת, חישמנו את זה בעזרת ריכוז ונפח. על כל מול H2SO4 קיבלנו 2 מול של H3O פלוס בתמיסה. משמעות הדבר שכרגע הכנסנו 0.02 מול יוני הידרוניום. בתמיסה של בסיס NaOH יש לנו גם 0.01 מול של NaOH, אבל היחס בין NaOH מוצק ליוני הידרוקסיד הוא 1:1,
ולכן מכל 0.01 מול מוצק יש לנו בתמיסה 0.001 מול. זה כשלעצמו כבר מאפשר לנו לקבוע שההיגד הראשון הוא לא נכון, כי היגד ראשון אומר שריכוז איונים יהיה שווה. אנחנו יודעים שתהיה פה תגובת סתירה, ובתגובת סתירה על כל מול OH מינוס יגיב מול אחד של הידרוניום. לכן אם לקחנו 0.02 מול ו-0.01 מול, יש לנו עודף, והעודף הוא של יוני הידרוניום. לכן ההיגד הראשון היא בוודאות איננו נכון. גם ההיגד השלישי הוא איננו נכון, כי ריכוז של יוני הידרוניום לא יכול להיות 0.01 מולר. אם נשארו לנו מולים של הידרוניום בעודף, והם נמצאים בנפח של התמיסה, שהיא כרגע תמיסה של שני החומרים, אין לנו שם כלל וכלל יוני הידרוקסיד. השני הגידים הללו ירדו מיידית. בשביל להחליט כמה מול יוני הידרוניום נותרו לנו, נערוך חישוב. ישנו תגובת סתירה, יש לנו מולים בכלי, אנחנו זוכרים שאנחנו יכולים לחשב את המולים שהגיבו באמצעות יחסי המולים, אנחנו מבינים שנותרו לנו מולים של H3O+. אם נותרו מולים של H3O+, ונפח התמיסה אחרי התגובה הוא 100 מיליליטר, אז ריכוז של יוני הידרוניום יהיה שווה מולים חלקי נפח, כלומר הוא יהיה שווה 0.01 מולר ולא 0.2 מולר כמו שהוצג בהיגד 4. מכאן שהיגד 2 הוא היגד נכון. התרגיל הבא מציג לנו שינויי pH בגרף ומתייחס לשאלה שבה הכינו בעצם 4 כלים. בכל כלי יש 500 מיליליטר מים מזוקקים. לכל כלי מוסיפים 0.3 מול של חומר כלשהו ונותנים לנו 4 גרפים שמתארים שינויי pH. מה שאנחנו צריכים לעשות זה להחליט איזה חומרים מתוך אלה שניתנים לנו בתשובות יכולים להתאים לגרפים המתוארים, לגרפים הנתונים. אז תחילה בואו נעיף מבט על הגרפים ופשוט נתאר אותם באופן מילולי. הגרף A מתאר ירידה ב-pH. גרף B מתאר pH קבוע. גם גרף C מתאר ירידה ב-pH, מה שמיד מחזיר אותי ל-A, ואני רוצה לראות מה ההבדל. ב-A הירידה יותר קטנה, אוקיי, אבל גרף A גם מתחיל עם pH חומצי. גרף D יש בו עלייה ב-pH. אוקיי, אחרי שהסתכלנו על גרפים, אז אנחנו בעצם יכולים להגיד לגבי כל גרף מה הוא מתאר באופן ברור. גרף A מתאר הוספת חומצה לתמיסה חומצית, ה-pH יורד. גרף B מתאר הוספה של חומר נייטרלי, לכן ה-pH לא משתנה. גרף C מתאר הוספה של חומצה לתמיסה, ה-pH יורד, וגרף D מתאר הוספה של בסיס וה-pH עולה. נעשה אותו דבר לחומרים, נמיין אותם. C3NH2 גז הוא אמין והוא בסיס, C3OH הוא כהל והוא חומר נייטרלי, KOH בסיס, K2SO4 ו-HI הן חומצות. גרף A יורד מיידית מהפרק. נכון שהוא יכול להתאים לירידה של pH כתוצאה מהוספת חומצה, אבל הוא מתחיל מ-pH חומצי,
ואנחנו אמרנו שתחילה אנחנו שמים מים לכלי. גרב די מתאר הוספת בסיס, אז הוא מתאים ל-KOH, ל-CH3 ו-NH2. וגרב בי מתאים לחומר ניטרלי, כלומר ל-CH3OH. ההיגד שיהיה נכון הוא היגד 3, כי הוא מתאר גרף C בו יש ירידה ב-PH, וזה מתאים להוספת H2SO4, וגרף D יש בו עלייה ב-PH, והוא מתאר הוספה של בסיס KOH. סרקו את הקוד שלפניכם, תפתרו יחד או כל אחד בנפרד את השאלה המסכמת, שאלה שחוזרת על כל מה שלמדנו בנושא של חומצות ובסיסים עד עכשיו. תודה על ההקשבה. אז בואו נראה מה, איך אנחנו פותרים את השאלה המסכמת. אמרנו בכל זאת נעשה אותה ביחד. כתוב לנו שרמת החומציות האופטימלית בקיבה נעה בין 1.5 ל-2.5 מבחינת ה-PH. זה תנאי הכרחי לעיכול תקין, כי כדי שתתרחש הידרוליזה בנוכחות אנזימים והמזון שאנחנו אוכלים יתפרק, דרושה לנו גם חומצה. שואלים אותנו, איך ישתנה PH? יעלה, ירד, לא ישתנה, אם אדם יאכל סלט שהוא טיבל אותו בחומץ. כלומר, יש בו CH3COH כאחד המרכיבים. ומה יקרה לו? אם הוא ישתה כוס יין שמכיל בין היתר C2H5OH. נתחיל קודם כל עם סלט, עם חומץ. אז חומץ הוא תמיסה מימית, היא תמיסה חומצית, כי חומצה קרבוקסילית במים מגיבה, מוסרת את הפרוטון שלה מתוך הקבוצה הקרבוקסילית, ויוצרת את היונים. התמיסה של C2H5OH היא ניטרלית, לכן היא לא משנה את המולים של יוני הידרוניום, לא משנה את המולים של הידרוקסיד, היא רק מגדילה את הנפח של התמיסה החומצית בקיבה. אז מה אנחנו מבינים? שתמיסה, שסלט שאכלנו עם חומץ, הוא זה שיגרום לירידה ב-PH, ושתיית כוס יין שמכילה אתנול, תגרום ל-PH לעלות בגלל המיעול, בגלל המים בהם נמצא הכהל. אומרים לנו גם שיש תרופות סבתא. התרופות האלה משמשות לסתירת עודף חומצה בקיבה או בדם. יש תבליות מסוג הלומג, יש חלב מגנזיה, גם סודה לשתייה מאוד מקובלת בבתים. ואנחנו מנסים להסביר למה חולים שיש להם באולקוס או רמה גבוהה של חומצה, נוטלים את התרופות האלה ואז הם ממש מרגישים הקלה. אז אם אנחנו לוקחים את התרופה נגד צרבת, מתרחש בקיבה תהליך של חומצה בסיס, מהתרופה עובר H+ לחומציות שבמים. לדוגמה, אם ניקח אלומג, שזה אלומיניה הידרוקסידי, בינו לבין התמיסה החומצית שבמים, יתרחש מעבר של פרוטונים. אתם יכולים לראות שידרשו על כל מול מוצק כזה 3 מול של יוני הידרוניום, ונקבל מים. אז ברור שבן אדם ירגיש שצורב לו פחות, החומציות ירדה. למה בעקבות לקיחת סודה לשתייה אדם גם מתחיל לשהק? אם תסתכלו על התגובה, אחד התוצרים הוא CO2. כלומר, אחרי לקיחת התרופה, האדם פולט פחמן דו-חמצני, מה שגורם לו לשעק. את המשך השאלה, את החישובים, אתם כבר יודעים לעשות היטב. אתם תוכלו לעשות את זה לבד בבית. תודה על ההקשבה.